שלום לכולם. אני אדבר היום בעצם על עקרונות 10, 11 ו-13 שעוסקים בנתונים, בחיסיון המידע ובניהול רשומות המחקר. עיקרון 10 עוסק בעצם בכל נושא של נתוני המחקר. נתוני המחקר, אנחנו נדבר על תעודם, איך מטפלים בהם מבחינת הניטור הקליני, נדבר על אחסון החומר הרפואי שנעשה במהלך המחקר, שכמו שתראו הוא רב, וכיצד אנחנו באמת מוודאים שהחומר נכון, אמיתי, ובאמת משקף את מה שאירע במהלך המחקר. נתוני המקור, המושג Source Document, SD, אנחנו בעצם מדברים על כל הנתונים שנאספים במהלך המחקר כשהם הנתונים המקוריים. אנחנו מדברים בעצם במסמך המקורי. המסמך המקורי, הכוונה, זה יכול להיות פתקית שכותבת האחות בחדר האחות עם נתונים כמו לחץ דם ומשקל. זה יכול להיות נתון כמו אקגה שנבדק בחדר האחות. זה יכול להיות יומן חולה שהוחזר. אנחנו מדברים, מה שחשוב להדגיש כאן במסמך המקורי. אנחנו לא מסמכים שמשחזרים אותם, מסמכים שמובהים אחר כך כעתקים, אלא תמיד במסמך המקורי. על גבי כל מסמך שמוכנס כסורס דוקיומנט חייב להיות מצוין מספר המטופל. זאת אומרת, אנחנו חייבים באמת במקרה ופתאום תיק מתפרק, תיק עבד, כל דף שנמצא נדע לאיזה חולה הוא שייך ובאמת עם תאריך וכדומה. ישנם כללים לפי ה-GCP מאוד ברורים איך אנחנו מתקנים את נתונים שהוכנסו לא בצורה נאותה לסורס דוקיומנט. ובמידה נכתב איזשהו מידע, למשל נתון שהחולה נאמר, ביקור אחרי זה הוא מביא לנו טופס מרופא ואנחנו רואים שהנתון לא היה מדויק, ישנם כללים ברורים איך אנחנו צריכים לתקן את המסמך. דוגמה אנחנו רואים כאן למשל, מעולמי שלי במרפאת הסכרת, מגיע מטופל, אומר יש לי סכרת משנת 1990, אנחנו כתבנו בסורס דוקיומנט סכרת משנת 1990. שבוע אחרי זה הגיע עם מסמך מקופת חולים, ששם הדברים קצת יותר מדויקים. הוא היום בשנת 2017, לא זוכר אם זה היה 1990 כנראה או 1991, ואז אנחנו רואים שבעצם הסכרת הובחנה רק ב-1991. כמובן ניתן לתקן, אבל לפי הכללים. הכללים אומרים לעשות קו מחיקה מעל ה-1990, לציין ליד 1991, שמדובר בנתון הנכון, וליד, וזו הנקודה החשובה ביותר, להוסיף ראשי תיבות של האדם שביצע את התיקון ותאריך. התיקון חייב לעשות לפי הדוגמה שהראיתי, זאת אומרת אנחנו חייבים תמיד קו שרואים את הנתון השגוי לידו הנתון המתוקן פלוס שם ותאריך. ישנם לפי ה-GCP מספר כללים שקשורים באמת למילוי ה-source document. הכלל הראשון הוא ה-source document חייב להיות, לא ניתן להכניס את הנתונים ישירות ל-CRF. לא ניתן כשחולה מגיע, כשהוא מספר לנו את כל הנתונים, או מדדנו לחץ דם, ולהכניס את זה ישירות ל-CRF. אנחנו חייבים את הסורס כמקור הראשוני שלנו, אלה הנתונים שאנחנו חייבים לעבוד מולם. יש צורך בהגדרת תיק מטופל, שהוא בעצם תיק הסורס דוקיומנט. בתיק הזה חייב תמיד להיות טופס הסכמה מדעת. בכל מחקר קליני הטופס הזה הוא הטופס המדובר ביותר, הוא הטופס הכי חשוב בעצם, שהוא בעצם החוזה שאנחנו מקיימים עם המטופל ברגע שהוא מגיע אלינו. ישנם באמת כללים מאוד ברורים שבטח תשמעו בהרצאות האחרות כיצד כל הליך ההסכמה נעשה. בסורס דוקיומנט אנחנו חייבים לתעד את כל תהליך ההסכמה. זאת אומרת צריך להיות מצוין שזה נעשה לפני כל פרוצדורה מחקרית. זה חייב להיות מצוין שעת הביצוע. באיזה, אנחנו מדברים על באמת תופס הסכמה, איזו גרסה, מאיזה תאריך, באיזו שפה, לציין שניתן העתק לחולה. כל התהליך של מתן תופס הסכמה ותופס ההסכמה עצמו חייבים להיות בתוך תיק המחקר. הסורס דוקיומנט חייב להיות מתוארך וחתום על ידי איש הצוות שכתב. במידה ומתאמת המחקר כתבה, היא צריכה לכתוב את שמה עם תאריך. במידה וחוקר ראשי, חוקר משנה כתב, כל מי שכותב פסיק בסורס דוקיומנט חייב ליד זה לחתום ולתאריך את הנתון. כיום עם התקדמות הטכנולוגית יש הרבה סורס דוקיומנט שהם אלקטרונים.
בהרבה מרפאות, כשמטופל מגיע, מקבלים אותו עם מחשב, ובאמת בתוכנות אלקטרוניות. בהחלט מותר. מה שחשוב, שאותו סורס חייב לעמוד בדרישות הרגולטוריות. מה המשמעות? שלמשל, לא ניתן שכל אחד ייכנס לאותו תיק חולה, בלי סיסמה, בלי שום בעיה, וישנה נתונים. ברגע שהוקלדו, הנתונים האלה נשמרים. אם אחר כך נעשה שינויים, יראו את השינויים שנערכו. וזה כדי להבטיח שחוקר חס וחלילה, או אנשים עם אינטרסים שונים, לא באמת יגעו בנתוני המחקר האמיתיים והמקוריים. חייבים, אם במידה וקיימת חתימה אלקטרונית, אנחנו חייבים שוב שהיא תהיה אישית, שהיא תהיה סודית, שהיא לא תהיה, לא תועבר מאדם לאדם, מחוקר לחוקר. כל דבר שנכתב תמיד חייב להיות אישי בתחום המחקרים הקליניים. דיברנו על הסורס, שזה בעצם תיק המחקר שחולה מגיע אלינו, איתו אנחנו עובדים, ואז את כל הנתונים מהסורס בעצם אנחנו צריכים להעביר ל-CRF. ה-CRF זה בעצם case record form, שבעצם הוא האמצעי המרכזי לאיסוף נתונים במהלך הניסוי. לפני שנים ה-CRF ברובם היו מנייר מודפס, היה מדובר בנייר עם שלושה העתקים, העותק הראשי היה נשאר בסייט, העותק אחד, ה-CRA, המוניטור היה לוקח, ועותק אחד היה נשלח ליזם. היום הם די נדירים, עדיין קיימים בכל מיני אולי ניסויים שאין משאבים גדולים, אבל הרוב היום ה-CRF מדובר ב-CRF אלקטרוני. השימוש ב-CRF בעצם נועד למספר מטרות. אחד, אנחנו רוצים לאסוף את כל הנתונים הנדרשים לפי הפרוטוקול. וברגע שבפרוטוקול אנחנו צריכים לאסוף מספר נתונים רב, ה-CRF באמת בנוי שאנחנו צריכים לדעת כל נתון ונתון, לשאול את החולה, לתעד אותו בסורס ואחר כך ב-CRF. דבר נוסף, המטרה באמת בשימוש ב-CRF, שאיסוף הנתונים יעשה לפי הדרישות של הרשויות הרגולטוריות, שבניסויים הקליניים כמובן הן הדרישות החשובות ביותר. והדבר האחרון, ברגע שקיים CRF שהוא בנוי נכון, כל התהליך של איסוף הנתונים ואחר כך הניתוח שלהם ואחר כך הדיווח שלהם ועיבוד ודיווח תוצאות יהיה הרבה הרבה יותר פשוט. עכשיו, כשאנחנו מדברים על מחקרים בינלאומיים ויש מספר מחקרים, מספר רב של מרכזים, שבאמת האינפורמציה נאספת ממרכזים בכל העולם, אנחנו חייבים שיהיה CRF אחיד, CRF פשוט, ואני אגיד מה אנחנו עוד צריכים. ה-CRF חייב להיות מאוד מאוד, אני אומרת, שיכלול בתוכו את מספר רב של פרטים. קודם כל חייב להיות מצוין שם ומספר המחקר, שם החוקר, מספר חולה וראשי תיבות. אם מדובר ב-CRF עם דפים, אנחנו ממש על כל עמוד נראה שזה כתוב. במידה מדובר ב-CRF היום אלקטרוני, אנחנו רואים שבאמת אנחנו נכנסים לכל חולה ואז נאספים כל הנתונים. ב-CRF יהיו את תנאי ההכללה ואי הכללה, נתונים דמוגרפיים של המטופל, תיאור מתן תרופת המחקר, גם ב-CRF יתועד תאריך התחלה, מינון תרופה, כדי שאנחנו נוודא שהדברים נעשים באמת לפי הפרוטוקול ולפי כללי ה-GCP. ב-CRF כמובן נצטרך תיעוד של כל התרופות הנלוות שהמטופל לוקח לפני כניסתו למחקר, במהלך המחקר, במידה ובאמת הוסיפו תרופות וכדומה. תופעות לוואי שהתפרצו במהלך המחקר יתועדו ב-CRF. כל CRF יהיה חתום על ידי מי שמכניס את הנתונים וכמובן על ידי החוקר הראשי לאחר שהמוניטור עברה עליו. ב-CRF גם ישנם דפים מיוחדים להיסטוריה רפואית כדי שבאמת נדע את כל ההיסטוריה של המטופל, כל מחלות הרקע שלו, שבמידה ומתפרץ אירוע מסוים נדע מה הרקע, באמת אני אומרת בצורה מאוד מפורטת של המטופל. בדיקה גופנית במידה ונעשית תהיה מתועדת ב-CRF, תוצאות מעבדה, תיאור פרוצדורות, כל דבר שקורה במהלך המחקר יהיה מתועד ב-CRF. מאוד חשוב שה-CRF יהיה ברור וחד משמעי. באמת כל נושא של בניית CRF הוא באמת עבודה מאוד מאוד קשה, ואני חושבת שהיא צריכה להיות מאוד מקצועית. לרוב אנחנו מקבלים את ה-CRF מוכן, השאלות הן מאוד מאוד
פשוטות, הם לרוב יהיו כן ולא, שלא מתחילים כל אחד לספר סיפורים, כי אני מזכירה את כמות הנתונים שמתקבלת בסיום המחקר, ולא ניתן אחר כך לעבוד שכל אחד כתב את סיפורו. זאת אומרת, אנחנו צריכים דיווח מאוד מאוד ברור, מאוד מאוד פשטני, בלי הרבה. זאת אומרת, אנחנו צריכים למשל את חומרת ה-AE תהיה mild, moderate, severe. זאת אומרת, לא שכל אחד מתחיל לספר מה דעתו על האירוע שהתרחש. חשוב שניתן יהיה לשכפל CRF, כמו שאמרתי, באם מדובר בדפים, אז יש לנו קופי, באם מדובר ב-CRF אלקטרוני, כמו שמקובל לרוב היום, הכל נעשה בצורה אלקטרונית, אנחנו שומרים את זה, כמובן בצורה רשתית, שאפשר לי, המוניטור נכנס לזה, אחר כך היזם מקבל את זה וכדומה. במידה ועדיין משתמשים ב-CRF על נייר, חייבים למלא אותו אך ורק בעת שחור, אסור בעת כחול או אדום או אחר, וכמובן ל-CRF, לכל אדם שנכנס ל-CRF, הסיסמה אישית, שם המשתמש אישי, אסור להעביר גם בין מתאמת אחת לחברתה, הכל נעשה בצורה אישית. דיברנו בעצם על תיעוד המחקר, דיברנו על הסורס שזה מסמכי המקור, אנחנו מעבירים את הנתונים ל-CRF, שבעצם הנתונים ככה מועברים בסופו של דבר ליזם, משם מאבדים אותם, מנתחים אותם, ועל פיהם בעצם אנחנו רואים את תוצאות המחקר. יש לנו נתונים, עכשיו צריך מישהו שבעצם יבקר אותם, מישהו שבעצם יבדוק שבאמת הם נכתבים נכון, יבדוק שבכלל המחקר מתנהל נכון, לפי הפרוטוקול, לפי כללי ה-GCP, וכל זה בעצם תפקיד הניטור. תפקיד הניטור נעשה על ידי CRA. מדובר ב... רציתי להגיד בחורות, אבל היום יש יותר ויותר גם בחורים, שבעצם מגיעים למרכזים ובודקים באם המרכז עובד לפי הפרוטוקול, לפי כללי ה-GCP, ובאמת העבודה נעשית לפי הכללים הרצויים. המטרות של הניטור, קודם כל, להגן על זכויות ובטיחות משתתפי המחקר. וזו הנקודה הכי חשובה, אני חושבת, גם של מתאמי המחקר וגם של חברות התרופות צריכה להיות, עם כל הכבוד לפיתוח תרופות וכדומה. הנקודה הראשונה שצריכה להיות מול העיניים היא באמת בטיחות המשתתפים. לזכור שמדובר באנשים שבאמת, מה שנקרא, תורמים את גופם למדע, נכון? גם אנחנו, אני מקווה שאנחנו עוזרים לרובם, אבל עדיין הנושא של הבטיחות שלהם צריכה להיות באמת הנקודה העיקרית, אני חושבת בצוות שמטפל במחקרים הקליניים. המטרות הנוספות של הניטור הם כמובן לוודא שהנתונים שהוכנסו ל-CRF הם באמת מתאימים לחלוטין לנתונים שנרשמו כ-source document, כנתוני המקור, כאשר הם צריכים להיות מדויקים, מהימנים, מושלמים וממש מאומתים היטב. זאת אומרת, בעצם כשמגיעה אותה CRA או אותו CRA, הם יושבים עם תיק הסורס ותיק ה-CRA ובודקים התאמה שתהיה מושלמת בין הנתונים. כאשר כל עבודת הניטור חייבת שוב לעשות לפי כללי GCP, לפי הפרוטוקול, לפי הדרישות הרגולטוריות, כדי שבאמת המחקר יתבצע בדיוק לפי הכוונה. כיצד בוחרים בעצם את מנטר המחקר? קודם כל המוניטור נבחר על ידי היזם. היזם כאשר הוא שולח מוניטור, מנטר למרכזים, הוא בוחן שבאמת המנטר או אותו אדם בעל השכלה מתאימה לרוב פרה רפואית, שהוא בעל ניסיון מתאים, שהוא מכיר את הפרוטוקול, שבאמת הוא בעל יכולת לבצע את הניטור. ניטור טוב, ברגע שנעשה ניטור טוב, המחקר מתנהל בצורה הרבה הרבה יותר טובה. כשמגיע מוניטור, מנטר למחקר, הוא חייב להכיר את פרוטוקול המחקר על בוריו. אני אומרת, הוא חייב לדעת את זה יותר טוב מהחוקר הראשי, יותר טוב ממתאמות המחקר, על מנת שבאמת הוא יוכל לענות לכל שאלה ולכל בעיה שמתעוררת. הוא חייב להכיר את נהלי העבודה של היזם, ולכל ספונסר יש את נהלי העבודה שלו, כשבאמת הוא חייב להכיר את הנהלים הספציפיים, את הדרישות הספציפיים. מיותר לציין שכל מוניטור חייב להכיר את כללי ה-GCP בצורה המושלמת, ובאמת כל מידע שמתרחש במחקר, שקשור להתנהלות המחקר, המוניטור חייב להכיר אותו בצורה המושלמת. מבחינת המלצות ה-GCP, אודות ניטור מחקרים, ישנם כללים.
ואחד הכללים אומר שבסיומו של כל ביקור ניטור חייב להישלח דוח ניטור ליזם וגם למרכז, שבעצם שם מרוכזים כל אותם ממצאים מאותו ניטור, באם היו חריגות מפרוטוקול, באם היו אי-רישומים מדויקים, באם היו כל דבר שנמצא במהלך הניטור חייב להיות מתועד בדוח שישלח הן לסייט והן ליזם. למנטר אסור בשום פנים ואופן לבצע שינוי ב-CRF. כמו שאמרתי, הסיסמאות המישיות אסור לו להיכנס ולבצע שינוי, הוא בא במטרה לבדוק באם מתאם המחקר או החוקר המשנה, מי שהכניס את הנתונים, הם מתאימים, במידה ולא הוא יכול לעלות שאילתות, אבל בשום פנים ואופן אינו יכול לשנות את ה-CRF. המנטר יוודא שבאמת נעשים שינויים לפי הכללים, זאת אומרת כמו שהראינו בדוגמה קודם, מחיקה נכונה, במידה ומדובר ב-CRF אלקטרוני, השינוי נעשה עם תיעוד וכדומה. אחד מהדברים שמבקשים באמת מכל מוניטור שמגיע למרכז זה לפגוש את החוקר הראשי בשאיפה בכל ביקור, אם לא בכל ביקור, כמה שיותר. במפגש הזה כדאי שהמוניטור יספר לחוקר הראשי את הממצאים שלו, את התרשמותו מכל העבודה, באם יש צורך בתיקונים מסוימים, באם יש צורך בעזרה נוספת שאותו חוקר ראשי יספיק. הקשר בין המוניטור לחוקר הראשי הוא מאוד חשוב, ומאוד ממליצים באמת שיכירו אחד את השני, ובאמת הקשר יהיה דו-כיווני. יזם המחקר הוא זה שיקבע את אופי הניטור. מדובר האם יעשה במרכז, או היום יש את כל הנושא של ניטור מרחוק ודחיפות הביקורים. בעבר הניטור היה הרבה יותר צמוד. היו מגיעים חבר'ה מחברות התרופות ועוברים על כל התיקים, 100% של תיקים, עוברים שהכל, על כל המטופלים, ובאמת בודקים שכל ביקור נעשה בדיוק לפי הכללים של הפרוטוקול, לפי כללי ה-GCP וכדומה. היום ישנה שיטה חדשה, שהיתרון הגדול שלה בעיניי הוא חסכוני יותר, יש שטוענים שישנם עוד יתרונות שזה נעשה בצורה הרבה יותר גלובלית, והניטור נעשה מרחוק. זאת אומרת, ניטור שנעשה על ידי שיחות טלפון בין המוניטור למתאם את המחקר, ניטור שנעשה על אחוז מסוים של חולים שמוגדרת על ידי היזם, למשל היזם יכול לומר, אני רוצה שתעברי על 40% מהמטופלים שהם בעצם יהיו הדגימה שלנו. יש שטוענים שגם בצורה הזו הנתונים יהיו מספיק טובים ויתקבלו תוצאות מצוינות. לדעתי השיטה הקודמת הייתה טובה יותר, ובאמת ברגע שעושים ניטור יותר צמוד, יותר מדויק, המחקר נעשה בצורה יותר טובה, אנחנו מקבלים יותר אינפורמציה מהמטופלים גם, וזו עדיפות. מה בעצם תחומי האחריות של המוניטור? אז אחד בעצם הוא משמש בעצם כמקשר בין הספונסר, בין היזם לבין החוקר. בעצם אותו מוניטור מגיע למרכז, הוא מעביר את כל הרצונות, את כל המידע שמבקש היזם להעביר לחוקר הראשי. המוניטור מוודא שהחוקר בעל הכשרות מתאימות, גם כל הצוות שלו, בעל משאבים מתאימים לבצע את המחקר בצורה ראויה, בצורה נכונה, בצורה לפי כללי ה-GCP. תפקיד נוסף של המוניטור זה עבודה מול בית המרקחת או מול תרופת המחקר במידה והיא מאוחסנת במרכזים, לבדוק שמתרופת המחקר מאוחסנת בתנאים מתאימים, שהיא ניתנת למטופלים בצורה נכונה, במינון המתאים, לבדוק החזרי תרופות שבאמת המטופלים לקחו את התרופה במינונים ובכמויות הרצויות, ובאמצעות הזאת כמובן לבקר את כל נושא הבטיחות של המטופל. המוניטור כמובן צריך לדעת, כפי שאמרתי, את הפרוטוקול על בוריו, ובאמת לבדוק שהמרכז מבצע את הפרוטוקול בצורה מושלמת. תופס ההסכמה שאי אפשר, ביקור ראשון כמובן לבדוק שתופס ההסכמה נחתם בצורה נכונה, תועד נכון, המטופל קיבל העתק וכדומה, זאת אומרת, הוא צריך לעבור בעצם על תיק הסורס דוקיומנט, לוודא שהוא נעשה בצורה מושלמת מבחינת פרוטוקול GCP, אחר כך לאמת את הנתונים עם ה-CRF ולבדוק שהכל מתנהל כראוי. המוניטור גם אחראי להעביר עדכונים לגבי תופעות לוואי שמתרחשים
במהלך המחקר, לגבי הערכות מחקר, לגבי ציוד שהמרכז צריך, כל זה נעשה על ידי המוניטור. הוא בודק כמובן את תנאי ההכללה ואי ההכללה, שאכן הוכנסו חולים מתאימים, ובמידה וחולה אינו מתאים הוא יוצא מהמחקר. הוא עוקב אחרי שיעור המגויסים, שהחולים מגיעים לביקורים וכדומה. הוא מאמת, כמו שאמרנו, שמסמכי המקור נכונים, מלאים וחתומים, והוכנסו ל-CRF. הוא מוודא שדווחו תופעות הלוואי, התרופות, מחלות הרקע וכדומה. נקודה מאוד חשובה שבאמת מוניטור צריך להקפיד עליה, במידה וקיימות תופעות לוואי חמורות, serious adverse event, המוניטור חייב לוודא שבאמת התופעה דווחה תוך 24 שעות, הוכנסה ל-CRF על מנת לעדכן את היזם, זו נקודה שבאמת הם צריכים לשים עליה את הלב. בסיום הביקור שלו, כמו שאמרנו, הוא חייב לדווח על כל חריגה שנמצאה מהפרוטוקול או מנהלי הנהלים או מדרישות רגולטוריות, כדי, המטרה היא בעצם שהעבודה תיעשה טוב יותר, וככל שנמצא יותר טעויות ונדע לא לחזור עליהם, העבודה בעצם תיעשה בצורה יותר טובה. אודיט. חושבת שאין סייט, אין מרכז, שהמילה אודיט לא גורמת לו לפחדים. אודיט זה לא אירוע נחמד כל כך. אנחנו בעצם מדברים בבחינה מערכתית בלתי תלויה מטעם היזם, בנקודת זמן שהיזם מחליט, כשבעצם רוצה לבדוק באם הנתונים שנאספו נכונים, האם הם תועדו בצורה נכונה, האם הם נותחו ודווחו בצורה מדויקת ומהימנה, בהתאם לפרוטוקול, בהתאם ל-GCP, בהתאם לנהלים הפנימיים. מדובר בעצם בביקורת חיצונית שמגיעה, יושבת על התיקים, ובעצם בודקת שהדברים נעשים בצורה כפי שצריך. היזם ממנה לעשיית האודיט אנשים שהם בלתי תלויים במחקר. זאת אומרת, זה לא אנשים שעובדים בחברה, זה לא אנשים שקשורים לחברת ה-CRO, זה אנשים בלתי תלויים, מאוד מנוסים, מכירים באמת את עבודת ה... יודעים למצוא את הטעויות הכי קטנות שאף אחד לא היה חושב עליהן. ניתן לראות, אני חושבת, אומרת, אם לוקחים את זה אחורנית, בסיום האודיט, אני חושבת שמדובר בתהליך מאוד מאוד מלמד. ואם עברת האודיט ואתה רואה את הנתונים, את הממצאים, ואני מקווה שהממצאים באמת הם מינורים, אני חושבת שמכל אודיט לומדים הרבה. ואתה, למחקר הבא שאתה ניגש, אתה כבר מגיע יותר מנוסה ויודע לא לחזור לטעויות שביצעת. היזם בעצמו, הוא קובע את מאפייני האודיט. הוא קובע בדיוק מה לבדוק, איך לבדוק, את הדחיפות, את איך יהיה מבנה דוח המסכם. זאת אומרת, כל אלה דברים מאוד מאוד ספציפיים למחקר, ליזם, והוא נותן את ההגדרות הפשוטות. היזם הוא גם זה שמחליט איזה מרכז יעשה האודיט. עכשיו, ההחלטה לגבי המחקר לרוב זה מחקרים, מרכזים שגייסו את מספר המטופלים הרב ביותר, לשם ישלחו את האודיטור. ולכן אני אומרת, צריכים לשאוף, לגייס יותר ולעבור את הביקורות, ואז אתם מנוסים יותר. כמובן זה קשור בסוג המחקר, במורכבות המחקר, אם התעוררו בעיות, אם במרכז היו איזה שהם, אני אומרת, יותר מדי סקרין פיילר, יותר מדי בעיות שמדרישות, שמצריכות בעצם איזושהי בדיקה, הרבה פעמים ישלחו אליה את האודיט. כמובן, ממצאי האודיט יתועדו במסמך מאוד מיוחד. הרשות הרגולטורית רשאית לבקש גישה לממצאים של הדוח, בעיקר במקרים אם יש איזה שהם חשד לחוסר רענות או חריגה מכללי ה-GCP, ישנה באמת אפשרות לגשת לתוצאות. קיימת ועדה בלתי תלויה נוספת לבחינת נתונים מטעם היזם, היא נקראת IDMC, Independent Data Monitoring Committee, אישי מעריכה בעצם את התנהלות המחקר הקליני, את בטיחות הנתונים, והיא בעצם באה ומייעצת ליזם, באם להמשיך את המחקר, לשנות אותו, אולי באמת אני אומרת להפסיק אותו לחלוטין, זאת אומרת מדובר שום בוועדה בלתי תלויה שיועצת ליזם. אחרי שתיעדנו, אחרי שעברנו את הביקורת על ידי המוניטור, עכשיו אנחנו צריכים... ביצענו את המחקר בצורה, אני מקווה, הכי טובה שיכולה להיות,
הסתיים המחקר, כעת צריך לאחסן את המסמכים. ואנחנו חייבים גם פה, ישנם כללים, ישנם נהלים לגבי שמירת מסמכים. הנוהל לניסויים רפואיים בבני אדם של משרד הבריאות קובע כי כל הגופים המעורבים ביזום, אישור, ביצוע ובקרת הניסוי הרפואיים חייבים לשמור את מסמכי המקור. הם יהיו נגישים לגופים הרלוונטיים לצורך ביקורות ועל פי בקשה כמובן. ועדת הלסינקי. ועדת הלסינקי או מנהל המוסד הרפואי חייבים לשמור את תיק הוועדה, את תיק הבקשה, שיכלול את רשימת חברי הוועדה, את כל התכתובות שהיו, את החלטות הוועדה, את המסמכים שהוגשו לצורך דיון, החלטות מנהל, כל מסמך שהיה קשור במחקר שקשור להגשות לוועדת הלסינקי וההחלטות שהתקבלו, כולם מרוכזים בתיק, התיק הזה חייב להישמר במשך 7 שנים. החוקר הראשי חייב לשמור את כל תיקי הסורס דוקיומנט שדיברנו, את כל מסמכי הבקשה, את כל המסמכים שנאספו על אודות המטופלים במהלך המחקר למשך 15 שנים. במידה ומדובר במחקר שכולל נתונים ושאלונים, אז במקרים האלה אנחנו יכולים להסתפק ב7 שנים בלבד של שמירת הנתונים. הסתיימו להם 15 השנה, החוקר רשאי לפנות ליזם, לבקש את אישורו להשמדת הנתונים, ורק אז בעצם אפשר באמת להשמיד אותם. במידה ולא מצליחים לאתר את היזם, החוקר יכול להשמיד את המסמכים בתום תקופת השמירה. היום ישנם כל מיני מוסדות כמו גופים ששומרים את כמות הניירת המטורפת הזו, כי באמת אני אומרת גם בבתי החולים אין כבר מקום לשמור את כל המסמכים. לגבי בית מרקחת, גם לבית מרקחת יש תיקי מחקר שהם כוללים בעצם את כל נושא של קבלת התרופה, את כל הנפקת התרופות, החזרת תרופות. כל תיק מחקר שקיים בבית מרקחת חייב להישמר למשך 7 שנים. במידה ומרכז נפתח, אך נסגר ולא היו בו מטופלים, המסמכים יישמרו על ידי הגופים לפחות שנה מיום הסגירה, אחר כך ניתן להשמידם. עכשיו אני אדבר על עיקרון 11 שמדבר על חיסיון המידע. כשאנחנו בעצם מדברים שחיסיון המידע של המשתתפים יישמר בקפידה, תוך כיבוד פרטיותם. סודיות רפואית בעצם זה החובה שלנו לשמור בסוד את כל המידע שנמסר לרופא או לצוות המטפל אודות המטופל. אנחנו מדברים על מידע רפואי שיוגדר כמצב בריאותי, גופני, נפשי וכדומה, כל הדברים האלה חסויים. במידה ומשתתף נכנס למחקר, כל מה שהוא סיפר לנו אנחנו מחויבים לשמור את זה בצורה פרטית, לא להעביר את הנתונים האלה ליזם בשום צורה שהיא. במידה, כשאנחנו מכניסים את הנתונים ל-CRF, הם ללא שם המטופל, ללא פרטים מזהים, לא תעודת זהות, לא שם, כמו שאמרנו, לא כתובת, כדי שלעולם לא יהיה אפשר לאתר את אותו מטופל. ישנם מקרים של אירועים חריגים כמו אשפוזים. אנחנו מחויבים להעביר את מכתב השחרור ליזם, ל-CRA, אנחנו מחויבים למחוק עם טוש שחור את השם, את הכתובת, את תעודת זהות, כל פרט שיכול בעצם לחשוף את המטופל יושחר על ידי טוש שחור חזק, ורק אז נעביר את הנתונים בפקס או בדואר איך שאנחנו צריכים. ישנו דוח שאנחנו בעצם ממלאים את כל פרטי המטופל, שם, תעודת זהות וכדומה, הדוח הזה גם הוא חסוי מפני היזם. אנחנו לא מעבירים את הנתונים של המשתתפים במחקר ליזם המחקר, על מנת שלא יהיה אף פעם איזשהו חשש שישתמשו בנתונים האלה בצורה לא ראויה, שישתמשו בזה בצורה באמת לא נכונה, שיפנו לאותם מטופלים, הכל נשאר במסגרת הסייט. והעיקרון האחרון שאני אזכיר זה עיקרון 13. עיקרון 13 בעצם מדבר על ניהול המערכות בעלות נהלים המבטיחים את איכות כל האספקטים של המחקר. ואנחנו בעצם מדברים פה על ניסויים רפואיים בבני אדם.
הם חשובים ביותר. אני חושבת שזה אחד התחומים החשוב ביותר לקידום הבריאות, להכניס טכנולוגיות מתקדמות וחדשות. פשוט לשפר את הטיפול במטופלים. אם לא היו מחקרים קליניים, הטיפול במטופלים יהיה פחות טוב. כל התרופות שקיימות היום, כל באמת מה שהגענו בעולם הרפואה, יתקבל מניסויים קליניים. לכן אני באמת חושבת שזה תחום חשוב, וכדאי לעודד כמה יותר ויותר משתתפים להצטרף למחקרים. אבל חייבים שהמחקרים הקליניים יהיו מפוקחים בצורה הכי הכי מדוקדקת שניתן. הפיקוח הוא הכרחי. הפיקוח הם הכלים הרגולטוריים שאנחנו מבטיחים את שלומם של המטופלים, וזו הנקודה החשובה ביותר, את הרווחה שלהם, את כבודם ואת הזכויות שלהם, כדי להבטיח באמת שהמידע שיתקבל יהיה מושלם ואמין. איך נעשה בעצם כל תהליך פיקוח ובקרה? ישנם מספר בעצם גורמים שמפקחים ומבקרים שהתהליכים נעשים בצורה נכונה. הפיקוח הראשון זה פיקוח של ועדת הלסינקי, שאני בטוחה שכבר הסבירו לכם על הוועדה ועל התפקידים שלה וכיצד היא מתנהלת ואת מי כוללת וכדומה. הוועדת הלסינקי של בית החולים היא בעצם חייבת לפקח על הניסויים הרפואיים שנעשים במרכז שלה. היא תקבל מכל החוקרים שמבצעים מחקרים דיווח תקופתי לפחות אחת לשנה. ישנם מקרים שמבקשים דיווחים תכופים יותר, והוועדה בעצם בודקת מה דרגת הסיכון למשתתפים. היא תדרוש, אני אומרת, במידה ורואים שישנה איזושהי תופעות לוואי בדחיפות גבוהה יותר, תבקש באמת דיווחים דחופים יותר, ואפילו לפעמים תמליץ על הפסקת מחקר. בנוהל העבודה של ועדת הלסינקי היא קבעה מנגנון המעקב אחר דיווחי החוקרים, לרבות תזכורות לקבלת הדיווחים. המוסד הרפואי גם הוא אחראי על המחקרים שנעשים, גם הוא חייב לפקח, גם הוא חייב לבקר, ועל הנהלת המוסד למנות גוף מבקר לבדיקה וניטור הניסויים שאושרו במוסד. הרכב הגוף המבקר ותוקף המינוי מפורטים בחוזר המנהל הכללי. התפקיד לבדוק שהמחקר נעשה בהתאם לפרוטוקול שאושר. הוא ידווח אחת לשישה חודשים לוועדת הלסינקי ולהנהלת המוסד. ועדת הלסינקי תדון בממצאים של הגוף המבקר ותדווח למשרד הבריאות אחת לשישה חודשים. פיקוח נוסף זה פיקוח של משרד הבריאות. משרד הבריאות בעצם מפקח, הוא האחראי הגדול על כל החוקרים שעושים מחקרים קליניים, על כל ועדות הלסינקי של המרכזים, על הגופים המבקרים, על שירותי הרוקחות, והוא בצורה יזומה ישלח באמת ביקורות שיבדקו את כל הדברים האלה. מי עוד אחראי? היזם. לפי הנחיות ה-GCP, היזם, הספונסר, הוא בעצם אחראי על הערכה מתמדת של בטיחות מוצרי המחקר. הוא חייב להודיע לכל הגורמים שמעורבים, אם זה החוקרים, אם זה ועדות הלסינקי, אם זה משרד הבריאות, על כל ממצא שמתקבל במהלך המחקר שקשור לבטיחות של משתתפים בניסוי, או שיכול להיות להם איזושהי השלכה על אופן ביצוע המחקר. היזם מבצע הערכה לגבי חומרת ממצאים, לכן הוא מאוד חשוב הדיווח, לעשות אותו באמת בצורה נכונה. הוא מקבל אינפורמציה לגבי מידת החריגות של הממצאים, המשמעות, ובמידה וישנם איזה שהם בעיות, כמובן יופסק מחקר, ואני חייבת לספר שבאמת מניסיוננו, היו מספר מחקרים שהופסקו באמצע, הן מסיבות של בטיחות למטופלים, הן מסיבות של חוסר יעילות למטופלים, זאת אומרת, הכל בזכות הבקרה שנעשית בצורה מתמשכת. בגלל שהתפקיד של היזם הוא כל כך משמעותי, יש לו בעצם מערכת נהלים מאוד מאוד ברורה, שבאמת אצל היזם יש באמת נהלים ברורים לגבי אופן מילוי ה-CRF'ים, לגבי הדיווח, לגבי השלמת טפסים מסוימים, לגבי דרישה לחתימת חוקר, דרישות לספירת והחזרת תרופות, וישנו פירוט בדיוק אצל היזם על מה להקפיד ועל מה לשים לב. ניהול רשומות המחקר. ישנו אתר שנקרא NIH. כל ניסוי רפואי מבוקר ופרוספקטיבי שכולל התערבות רפואית מסוימת חייב
חייבים בעצם לרשום אותו באתר ה-NIH. זאת בהתאם בעצם להנחיות מפורטות של החוזר המנהל הכללי. במידה ומדובר בניסוי תצפיתי, לא חייבים את הרישום ב-NIH. אחרי שהחוקר הראשי קיבל הודעה מוועדת הלסינקי שהמחקר אושר, הוא יפעל לרישום הניסוי באתר ה-NIH. דבר חדש ואחרון שיש היום, זה בעצם באתר משרד הבריאות, באתר ה-MOH. מדובר באתר חדש, מאוד מאוד נגיש, בשפה העברית, שבעצם כל מחקר שמתקיים בארץ חייב ברישום באותו אתר. האתר מאוד מאוד ידידותי, מאוד נחמד לכל מי שנכנס אליו, ובעצם יש שם פירוט של כל המחקרים שמתקיימים, איפה, מה נותנים, על התרופה, על מכשור רפואי וכדומה. המחקר הזה הוא באמת זמין גם למטופלים, גם לאנשי הצוות המטפל, גם ליזמים, מחקר מאוד מאוד מומלץ. רישום מחקרים במאגר המידע יתאפשר ליזמים ולנציגי היזמים אחרי שהם זוהו והוגדרו על ידי משרד הבריאות. תודה רבה, בהצלחה.